So heute probieren wir mal ein Gleitchen mit dem Problem. Das geht hier nicht, wenn wir das da haben. Was schon mit? Ich hab schon mit. Aici încă vorbim de Crășeț, ca vizere de nostalgie. Eu mulți bani la oitim în găsim că aici în Matla, dar la oitim Bărișor. Mi bățim imigranti, că nu sunt niște mșii Bărișor și în Matla, pentru că aici se ia mașul în șnea 91. Vizea ea în auditorium Wolfsburg, la Universitatea Universitatea Tel Aviv. Ea înțelăcă anătit, auditorium ea în funcțață, dar și ieși în urmă la Bărgur. Dar dacă de le căveli credința, מבחינת תקציב כיבוד, אז קדימו את המיץ תפוזים בקריטריה של וולפסון ליד, ואת השולחנות לכיבוד, והבאתי בטרנזיט של הקיבוץ, עם מחסן ליל הסדר של הקיבוץ. ככה זה התחיל. אז... עכשיו בעצם העניין. אני קצת ריביתי במשקל בעניין של להביא לכם את המוצר הגדול שהבטיחו לכם, סתם בגלל שאיזשהו קב"ט לא כל כך אהב את זה. אנחנו ניתן היום דיון במוצר אחר, גם הוא תלוי בלום, אבל משהו הרבה יותר קטן, הרבה פחות מסיבי. אני חושב שמבחינת העניין בסימסקייפ זה יעשה את אותו הסיפור. בואו נראה מה המבנה שעליו אנחנו הולכים לדבר. דבר ראשון, אנחנו הולכים לדבר על המערכת עצמה, טיפה להסביר מי מה זה. אחר כך, הסימולציה שבה אנחנו מדברים נעשית באמצעות סימסקייפ. וסימסקייפ, כן, בסדר, שומעים יותר טוב? סימסקייפ זה מערכת שהיא שונה מהותית מהסימולינק הרגיל שאנחנו רגילים לעבוד. ואני חושב שכדאי להקדיש כמה מילים למה זה סימסקייפ, איך הוא עובד ומה הוא מתקשר עם המערכת הסימולינק. אחר כך כמובן ניגש לסימולציה הספציפית של היום, וגם כמה נקודות למחשבה. אני אשתדל קצת להאיץ את הקצב כי זה מה שביקשו ממני. אוקיי, זה בערך המבנה של המערכת. יש לי מישהו סמן לייזר משהו? טוב, חבל. בכל אופן, מה שאני... אנחנו רואים מערכת שבראש שלה יש מקלה קרדן. זה פשוט גם אנטנה שקרויה על בלון. זה משהו קטן, משהו בגודל כזה, שוקל כמה קילוגרמים בודדים. ויש שתי אנטנות שקרויות על קרדן, ומסתובבות רק באז, בעצם הדליעה על הקרדן מסדרת כמו מטוטלת, שהאלבציה תצביע תמיד פחות או יותר לאזור האופק. ויש שם שתי אנטנות שמסתובבות אחת מתחת לשנייה. הראשונה שבה הם קוראים לה אנטנה טס או סורבלנס, סקן, שעושה חיפושים, שמראה תמיד את כל הסביבה. ומתחתיה יש אחת קטנה שנדלת על מטרות ספציפיות שנמצאו בחיפוש. ואז יש בעיית בקרה של שני הדברים האלה, וגם בעיה של בקרת האלבציה. לכאורה אין פה בקר אלבציה בכלל, אבל תכף נראה שיש גם יש. הגורם אולי הכי מעניין בתוך האנטנה לא רואים פה חובה מעניין. מה שאנחנו רואים כאן אלה הם המשטחים והם בעצם לב העניין. כי תחשבו על זה שהאנטנה תלויה על איזושהי תווך שמתנהגת מעולם. אוקיי, ומישהו צריך לשמר לה את ההגבהה. עכשיו, אם זה מטוטלת, היא פשוט מתנענעת בצורה לא מנוסנת. בעצם הפונקציה שהדנברים, פשוט לא רואים את העכבר, מגיבים ללחיצה גם על מיקום וגם על מהירות, זה סוג של בקר. אפשר לבנות את הדנברים האלה בצורה כזאת שייתנו כל פונקציית בקרה שאנחנו רוצים, שם יקרה החוק. בואו נתקדם. אז האלמנטים העיקריים, כמו שאמרנו, זה מקלה צלב שעליו תלוי הכול. מולמי הזעזועים של מיקר החוכמה של המערכת, וחיישן סריקה גדול עם סיבוב קבוע, וחיישן עוקב כפן שזה יוצר קו ראייה גיאוגרפי למי שרוצה.
עכשיו, מטרת הסימולציה זה לאמת את התכן כולו, וגם לאמת את האנטנה בתנאים שמסתובבת בתוך רדיו. דבר כזה תולים מתחת לאיזשהו בלון, זה מסתובב בתוך רדיו, בתוך הרדיו הזה יש אוויר, לאוויר הזה יש תכונה שנקראת ווירלינג. זאת אומרת, כשמסובבים את העומס, הוא מתחיל לסחוב את האוויר בשביל להסתחרר בתוך הרדיו. ואז בהתחלה יש לנו התנגדות, כשתנועה התחלנו לסחרר את האוויר, התנגדות האוויר פוחתת בהמשך. לא אתעכב על זה כי ביקשתם אליהם. עכשיו אנחנו עוברים קצת למה זה סימולציית סימסקי. אתם יודעים מה, אנחנו בכנס של מטלאב, אז כנראה שם המשחק זה הסימסקייפ ולא המלון. אז סימסקייפ נותן אפשרות לסימולציה שונה במתודולוגיה של המהותית מסימולים. סימולים זה הכל לבנות דיאגרמה צריבה. סימסקייפ זה כמו לייצר סכמה, זאת אומרת, אנחנו מגדירים משתנים פיזיקליים, ועל המשתנים הפיזיקליים האלה יש קישורים של משתני דרך ומשתני מעבר. מה זה משתני דרך? זה משתנה שעובר דרך המערכת. ואם הוא צריך ללכת לכמה מערכות במקביל, אז הוא מתפצל ביניהם. לדוגמה, אם אני מפעיל כוח והכוח הזה הולך על כמה מסות, אז הכוח הזה מתפלג בין המסות, אותו כוח שיש לי בצומת לחיצה מסוימת מתפלג בין כמה מסות. משתנה מעבר לצורך העניין יכולה להיות מהירות, כי מהירות אני מודד מעבר לגוף מסוים בין שני קצוות שלי. אוקיי, בין שני מפרקים אני מודד מהירות. ואז בסימסקייפ צריך להגדיר משתנה מעבר ומשתנה דרך לכל סט פיזיקלי שקיים, ויש כמה וכמה גדלים, כמה וכמה סוגים של מערכות פיזיקליות, ולכל מערכת פיזיקלית יש את המשתנים שמתאימים לה. נניח למערכות חשמליות יש משתנה דרך שהוא הזרם ומשתנה מעבר שהוא המתח. במכניקה יש משתנה דרך שהוא הכוח, או טורק, מומנט פיתול אם זה מערכת זוויתות, ומהירות שהיא משתנה מעבר, ובזרימה זה אותו דבר עם זרם ולחץ. פה בניתי איזושהי סימולציה בסיסית בסימסקייפ כדי להראות איך זה נראה. זה נראה די כמו מעגל, זאת אומרת, יש לנו, וואו, בסוף נסתדר בלי המצביע. יש ידע. קודם כל, זה איזשהו בלוק הכרחי בסימסקייפ, שזה דרך הפתרון. פה אנחנו יכולים לבחור אחת מתוך אופציית הפתרון היחידה שיש לסימסקייפ, זה ממש ברירה מורידה. פה אני מקבל איזשהו מקום כוח שמזרים לתוך קפיץ שמחובר לתוך מסות, שיש לו דמפר, שיש לו מד כוח. בעברית פשוטה אני פשוט מחבר מערכת פיזיקלית, אני לא יוצר פה דיאגרמה זרימה של סימולים. לבידוי מכני זה הרבה יותר נוח, בטח לבידוי מכני תלת-ממדי. עכשיו השאלה מה קורה כשאני עובר לעולם האלגוריתמי. אז הסימסקייפ והסימולים חיים תחת אותה מסגרת, אבל צריך לתת להם בלוקי קישור. לדוגמה, פה יש בלוק קישור שמעביר מהסימסקייפ לסימולים. פה יש את המקר של המערכת, כל מיני רפרנס, פלוס מינוס, איזשהו מקר יותר או פחות. אני לא מתאמן בבקר, לא המטרה כרגע, המטרה היא דרך הסימולוץ. והבקר הזה גמר להוציא משתנה בסימוליק. ברגע שהוא גמר להוציא משתנה בסימוליק, צריך להעביר אותו פה דרך בלוק מטריאר, אל משהו שמעביר אותי חזרה אל הסימסקייפ. עכשיו עוברים לסימסקייפ חזרה, ועוברים חזרה למסגרת הפיזיקלית. עכשיו, במסגרת הפיזיקלית יש לי כמה סוגים של מודולים. יש לי אלמנטים מכניים, כמו לדוגמה כאן קפיץ ומשכך. יש אלמנטים של מקורות, כמו מקורות כוח הזה. וכאן, כשרואים פה את הבלוק המשולש, אז זה אלמנט של שליטה, באותו הבלוק. עכשיו, כשעובדים בסימסקייפ, יש איזושהי דילמה. לפחות, סימסקייפ זה מערכת נורא בסיסית. והיא מגדירה בתוכה
כל מיני משפחות של מוצרים, יש סים אלקטרוניקס לבלוקים של אלקטרוניקה, סים מקניקס למכניקה וכו'. את המערכת הזאת סימלצנו בעזרת סימים מקניקס, שהוא מאוד נוח לסימולציה של גופים תלת מימדיים. עכשיו שם יש דילמה, יש סים מקניקס גרסה 1 וגרסה 2, שתיהן חיות במקביל, הגרסה 1 הרבה יותר שלם, הגרסה 2 הרבה יותר טוב. דילמה במה משתמשים, אני השתמשתי בשתיים. הסיבה היא אנימציה הרבה יותר טובה, ואנימציה פה זה דבר נורא מהותי, משום שאם לא עושים את האנימציה, אז אנחנו לא ממש יכולים לראות שכל הטרנספורמציות הן נכונות. אני תכף אראה לכם איך נראה פרויקט כזה, בתוך הסים לינק והסים סקריפט, כדי שתבינו כמה טרנספורמציות יש שם ואיזה חשיבות יש לזה שאני יכול באנימציה לראות כל דבר איפה נמצא. אני לרגע אחד אצא מפה ואכנס, זה החבר שלנו, וזה נקרא מכניקל אקספלור. אתם רואים? הנה אנחנו נכנסים לתוך התמונה. ואחר שאנחנו סימלצנו את הבלון, את בסיס הבלון נוסע, אז אנחנו רואים פה את האנטנה מסתובבת, את זאת שמתחתה עוקבת, וכל זה יופי בתוך האקספלור. עכשיו, כשכל הבלוקים האלה בנויים, אנחנו יכולים לראות בדיוק כל דבר, איפה הוא נמצא ביחס לכל דבר אחר, וגם לדבק אותו. וגם לראות, פה אני מראה לכם את האבזורבר, אז רואים אותו ואת המערכות צירים שלו, רואים את החלק ואת מערכת הצירים שלו, זאת אומרת, אני יכול לראות פה כל חלק, נעיר אותו לראות את מערכת הצירים שלו, לראות איך הן קשורות אחת לשנייה, לראות איך כל האובייקט הזה מוכל ובנוי. אז זה היופי הגדול של הגרסה השנייה של סים מקניקס מעבר לגרסה הראשונה. אני בעצם יכול לראות בדיוק מה אני עושה. מעבר לזה, הבלוקים עם תכנות, אלה שכבר קיימים, הם בתכנות הרבה יותר טובה. הרבה יותר קל תכנות. המגבלה הכי גדולה אולי של סים מקניקס הייתה של דור 2, שלא ניתן לסמלץ, לא ניתן, סליחה, לאלץ תנועה, וזה ילכו לי חם לי בתנור אם אני אוריד את 2013 מטר. יש זה רולס רויס, וברולס רויס הזה יש כמה קוצים. שהם, אתם יודעים מה, מסדרים אותם, יש ריספונסיביות, אבל עדיין יש כמה קוצים לא כיפים. הקוץ הכי גדול של הסים מכניקס זה שמסופק בתור משהו סגור על עצמו. זאת אומרת, המשתנים הפיזיקליים שלו מוגדרים בינו לבין עצמו, לא יודעים איך המשתנים המכניים שלהם מוגדרים, למעשה כמעט בלתי אפשרי לבנות בלוקי משתמש מרחבות. עוד דבר, חסרים אלמנטי אנרגיה, גם זה היה טוב עם אדלב יוסיפו, אני מקווה שהם יוסיפו דיונים האלה. עוד דברים שהיה נורא נורא עוזר אם היה בתוך הסימסקייפ, בתוך הסימולינק יש בלוקים של גו ופרום, כאילו לקשר סיגנל, בתוך הסימסקייפ זה נורא חסר שאין את הדברים האלה. זאת אומרת, בתוך הסימולציות הפיזיקליות, בניגוד לכל סכמה חשמלית נורמלית, אי אפשר לקשר לעלם. מה שאומר שכל סימולציה נהיית מאוד תרדיק של חוטים, ואי אפשר פשוט לקשר תוויות. אני בכל זאת אנסה להציג לכם את הסימולציה, כי זה עמד להיות חלק לא קטן מההצגה, זה ייקח לי שנייה להסתדר עם המסך. מה שאתם רואים זה
סימולציה כזאת. פה יש לנו נניח בלוק של הבסיס, בלוק של הבסיס, בלוק של המגלי הקרדמי, פה נניח יש ארבעה בולמי זעזועים, כל בולם זעזועים כזה מוגדר נניח ממסה וממסה ומאפה. אפשר להוריד את השלדה, זה בדיוק מה שאני עשיתי, עם כל הסטים, ולבדוק.